שאני שואל זה כך, אני בחיפושים שלי אחרי האמת, גם אני דרך אגב. מה? גם אני דרך אגב, אותו סיפור. אוקיי. מה אני בא לרמוז לך? שתשאל את השאלה, מה אני בחיפושים שלי אחרי האמת, זה סיפור. לך לשאלה, מה השאלה? אתה מבין מה אני מתכוון? סיפור, אני בחיפושים שלי אחרי האמת. זה רק הקצר. אבל חבל על הזמן, אנחנו רוצים להתקדם לתשובה, לא? בסדר. אז גיליתי שכדי שמשהו יהיה קיים, צריך שיתקיים משהו אחר, נכון? כי הרי הקיום נובע, צריך לנבוע ממשהו. עכשיו, אותו משהו צריך לנבוע ממשהו שהוא מחוץ למושג. אנחנו מדברים על מה שכתבת בפייסבוק? כן. אוקיי. עכשיו בוא ננתח את זה. כן, דבר. זה משהו שהוא מחוץ למושג הקיום. אוקיי. לדוגמה, חורים. אוקיי? אפשר להגיד שחור הוא קיים, וחור הוא לא קיים. זה חור. שם חור. אה, חור. חור בבייגל. ספייס. חור בבייגל. שאם אוכלים את הבייגל, אז האם החור נעלם או לא נעלם? או אין בכלל שאלה. בוא נשאל שאלה אחרת. אוקיי. מה אכפת לך מהנושא הזה? מה זה עניינך? אני... כי... מה אתה רוצה? שהכל יהיה קיים? שלא יהיה... מה בא לך? מה אתה מעדיף? אני פשוט רוצה להבין את המציאות, זה הכל. למה? זה חשוב לי, כי אני... אתה רוצה להבין את המציאות? כן. אוקיי, אז בוא ננסה להבין למה אתה רוצה להבין את המציאות. זה יותר מעניין, לא? לא, כי זה להבין את המציאות, משהו שקשור אליך. אוקיי. זה שאני רוצה להבין... אני רוצה להבין את המציאות, ולכן אני חוקר מה קורה שם. אוקיי. אתה רוצה להבין את המציאות? בוא נבדוק מה קורה פה. כן, בסדר. אז מה אתה רוצה? מה מניע אותך? מה מניע? באת לפה. משהו מניע אותך לבוא לפה. נכון. מה מניע אותך? למה באת? אני רוצה לחקור את המציאות. למה? כי אני לא רוצה שיהיו לי שאלות לדבר. למה? מה אכפת לך? אני יש לי מלא שאלות, אפילו בלי תשובה, ואיך שזה, זה בסדר לי. כי כשיש לי שאלות זה מטריד אותי. אז לא אכפת לך להבין את המציאות, אתה רק רוצה שזה להטריד אותך. כן, אני רוצה שזה יפסיק להטריד. רגע, זה נכון מה שאמרתי עכשיו? כן. אז הגענו לאמת מאוד גדולה. הגעת להבנת מציאות עליונה. הבנת שאתה בכלל לא רוצה להבין את המציאות. אוקיי. אתה בסך הכל רוצה שלהטריד אותך השאלות. בדיוק. נכון? אוקיי, אז בוא נתחיל מההתחלה. אוקיי. מה אתה רוצה? אוקיי. למרות שאם היית בחור חכם, אוקיי. אתה חכם, נכון? אוקיי. אתה חושב שאתה חכם. יחסית. בסדר. אם היית יותר חכם, היית קולט משהו מעניין. כן. אתה חשבת שאתה רוצה להביא את המציאות. אוקיי. אז גילית שאתה לא רוצה להביא את המציאות, אתה לא רוצה שזה יציק לך. כן, חשבתי על זה. כן, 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 כן. אבל, ואז, אם גילית שמה שחשבת קודם לא נכון, אוקיי. אז אתה לא יכול להיות בטוח שמה שאתה חושב עכשיו נכון. אוקיי. כאילו, אל תהיה בטוח שאתה באמת רוצה להביא את המציאות, שאתה רוצה שזה להטריד אותך. אוקיי. כאילו, כי אם קודם חשבת משהו ועכשיו שברו לך אותו, אז אולי גם ההסקנה שהגעת עכשיו ישברו לך אותה. לכן, אם אני שואל אותך מה אתה רוצה, אל תגיד לי כן, אז אני רוצה שלא תטריד אותי. כי גם קודם היית בטוח שאתה רוצה להבין. אז גילו שאתה רוצה משהו אחר בכלל. אוקיי. אז בוא נתחיל מההתחלה. עכשיו מההתחלה התחלנו. אוקיי. אז אני רוצה להבין, כאילו, יש דברים שהם מחוץ למושג הקיום. רגע, מה זה עניינך? עוד פעם, לא, אבל זה לא הנושא. מה אכפת לך מזה? אוקיי, אז... מה אכפת לך? יש מחוץ לקיום, אין מחוץ לקיום, יש את שניהם, מחוץ עליהם, בתוכם, בפנים, בו זמנית, מה שאתה רוצה, בסדר? מה אכפת לך? מה זינה לך? אולי סתם שיר מום, גם יכול להיות. יכול להיות. יכול להיות, אתה שיר משעמם לך? אתה יכול ללכת לפייסבוק, לגלוש, יש שם אנשים שואלים שאלות כאלה מוזרות, אתה יכול לענות להם. כן, אבל זה, אתה יודע, זה נמאס בסופו של דבר. אבל גם זה נמאס לך בשבוע של דבר. מתי זה נמאס? אחרי שתמצ אני מבטיח לך שאם אתן לך את התשובה, זה ימאס עליך שאלה, זה שאלה לך עוד פעם. טוב, מזלתי את התשובה. לא, תקשיב, אני אדבר איתך ברצינות. אם אתה שואל את השאלה מתוך שימום, למה יקרה אם אני אתן לך את התשובה? אתה תשתעמם. טוב, יצא לך עניין. תקשיב. אתה בן אדם, נכון? ככה ידוע לנו. עכשיו, מה אתה רוצה? מה הרצון? מה אתה רוצה? אוקיי, עקבתי אחרי הרצון שלי, כאילו, הכי רחוק שיכולתי, וגיליתי שמה שאני רוצה זה בעצם לצמצם את עצמי עד אפס. זה מה שאתה רוצה? כן. למה? זה אני לא יודע, זה הכי רחוק שהגעת. רגע, חכה. לא, למה אתה חושב שזה הרצון הכי עמוק שלך? אולי לא. אוקיי. אני חושב שאתה הכי רוצה להגדיל את עצמך. יכול להיות שאין הבדל. לא, בסדר, יכול להיות, לא. אם אין הבדל, ויכול להיות שאין הבדל, אז אל תגיד אני רוצה לצמצם את עצמי. אז אם אני רוצה... איך הגעת לזה בכלל?
אני רוצה להגדיל את עצמי כדי ש... אתה רוצה להקטין את כמות החיכוכים בינך לבין המציאות, אתה לא רוצה להקטין את עצמך, מבחינתך להקטין את זה לא העניין. אבל בואו נסביר אתה. בסדר, מה שאני מבין זה שאני רוצה להגדיל את עצמי, להגדיל, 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 עד שלא לא ירצה עוד להגדיל את עצמי, כאילו עד שלא יהיה לאן להגדיל את עצמי, ואז בגלל שאני כבר הגעתי למקסימום, אני יכול להיות קטן, כי אני לא צריך להגדיל את עצמי. כלומר, לא לעשות כלום, להיות, לא לחשוב, לא להבחין כלום, להיות נפס. זאת אומרת, אני רוצה להגדיל את עצמי, כדי להפסיק לרצות להגדיל את עצמי, ואז שאוכל להגדיל. רגע, ובוא נניח שתגדיל את עצמי. רגע, ומה אתה רוצה בסוף, בסוף, בסוף? להגדיל את עצמי, להקטין את עצמי? מה בסוף? מה זה נתן, כל הסיפור? מה בסוף זה נתן? הלוואי שהייתי יודע. אז בוא נבדוק. אוקיי. זה הרי יותר מעניין מכל הסיפור כולו, נכון? להגדיל, להגדיל, מה רוצים בסוף? צודק. עכשיו, איך אנחנו בודקים למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה? איך בודקים? שואלים יחסית למה אני רוצה. לדוגמה, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? בוא נשאל, שנולדת בגיל שנה, רצית את זה, את הרצון הזה, להקטין את עצמך, להגדיל את עצמך? אני לא יודע, אני לא חושב. זכור לך? לא. בגיל 5, אתה זוכר? בברזייה, בגן, מה עשית? זוכר. נגיד, אתה זוכר שכבר אז רצית להקטין את עצמך? לא. לא, יפה. עכשיו, זאת אומרת שעכשיו צריך לבדוק איפה נכנסה לך המחשבה, שאומר לך, תקשיב, אתה צריך להקטין את עצמך. כאילו, נכנסה איזשהו. כאילו, בוא נבדוק מה היה לפניה. מה יכול להיות לפניה? לא, בוא נבדוק. תקשיב, מתי אתה זוכר שבא לך המחשבה, אני רוצה להקטין את עצמי? לא מזמן, כשהתחלתי לחפש את הרצון שלי. יפה, רגע, רגע, רגע. אם אתה זוכר מתי זה התחיל, זה מה שאנחנו יכולים לבדוק מה היה לפני כן. אוקיי. נכון? נכון. אז בוא נבדוק. אז עכשיו, ומה שהיה לפני כן, הוא הסיבה של אחרי כן. אוקיי. נכון? נכון. יפה. אז בוא נתחיל מההתחלה. עכשיו, מה אתה רוצה? מה אתה חושב שאתה רוצה? להקטין את עצמך. להקטין את עצמך, לאפס את עצמך. לאפס את עצמך. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק איך הגעת למחשבה הזאת. אוקיי, אז חשבתי, כל דבר שארצה בחיים זה כי זה כדי להשיג עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, עד שבסופו של דבר לא יישאר מה להשיג. למה? אולי זה עד אינסוף. אז אולי אני רוצה, אז אבל בוא נניח, אבל בוא נניח שאתה צודק, נניח שאני רוצה לגדול עד המקסימום שאפשר, או עד אינסוף, ואז אני כבר לא צריך עוד להתאמץ כדי לגדול. אבל אז אולי אתה בבעיה, שאתה לא יכול לגדול. גם זאת בעיה. כן. יכול להיות שיש בתוך אחר רצון לגדול, שאם תגיע למקסימום, אתה תהיה בבעיה מאוד רצינית. גם זה האופציה. כן, זה האופציה. אוקיי. אוקיי, אז... ואז, אבל שוב, היא כותבת, זה מה שחשבתי, אני לא חשבתי על האפשרות שכרגע אמרת. אז אני גדלתי עד המקסימום, ואז אני... ואחרי שגדלתי עד המקסימום, לא צריך לחשוב, לא צריך להתאמץ, לא צריך לעשות שום דבר. בשום צורה. אז אתה לא רוצה להתאמץ, זה מה שמניע אותך? כן. שנייה, להתרכז. כן. אז זה לא אני רוצה להבין את המציאות, כן. זה לא אני לא רוצה שתריד אותי מחשבות, כן. זה לא אני רוצה להיות קטן, זה לא אני רוצה להיות גדול, אז אני לא רוצה להתאמץ. כן. תזכור, כן. אסטרקטיבית, כן. מה אני רוצה, לא רוצה להתאמץ. כן. כל השאר שכח, נעלם. בסדר, אוקיי. עכשיו מההתחלה התחלנו. אוקיי, אז אני לא רוצה. מה אתה רוצה? לא להתאמץ. למה? שהיית בגיל 3. אמא שלך אמרה לך, תקשיב, נגיד שהיית במטבח, אמא שלך הכינה אוכל, אמרה לך, אתה רוצה לעזור לי? אמרת לה, כן, נגיד, בסדר? אז אמרה לך, טוב, בוא תעזור לי, בוא נראה אותך. ואז אמרה לך, תביא לי את זה משם, הלכת הבאת לה בכיף, נכון, והתאמצת. כן. ולא סבלת מזה, אפילו אמרת, איזה כיף, התאמצתי, עשיתי משהו מעצמי. כן. בידדתי את עצמי, נכון? אבל אם תחשוב... למה לדוגמה, אתה לומד עכשיו באוניברסיטה, נכון? טכניון. בטכניון, עכשיו אתה מתאמץ. כן. עכשיו, למה אתה מתאמץ? אתה יכול להגיד, לא בא לי להתאמץ, אני רוצה להיות הומלס, לא להתאמץ. לא, אני לא מתאים לי, אני רוצה לבטא את עצמי, נכון? כן, אני יכול להסביר. כן. כל מאמץ שלי זה כדי שבסופו של דבר אוכל להפסיק להתאמץ. אז אם לדוגמה אני אהיה הומלס, אם לדוגמה אני אגיד, אוקיי, אם אני רוצה להפסיק להתאמץ, אני יכול לעשות את זה כבר עכשיו, אבל אז אהיה הומלס, ואז אני אסבול,
וסבל בשבילי זה גם מאמץ. אני לא מסכים איתך, שנייה, תעצור, שנייה, שנייה. אתה אמרת, כל מאמץ זה כדי להפסיק להתאמץ. נכון? יכול להיות, יכול להיות שמאמץ זה לא כדי להפסיק להתאמץ. תראה, בוא נניח שתפסיק להתאמץ, תקשיב, בוא נניח ש... בוא דוגמה, בן אדם רעב, אכל, שבע. אוקיי. בן אדם לא רעב, שבע. ולא אכל. כאילו יש אחד שהוא רעב, אוקיי. והוא אוכל, כן. והוא נהיה שבע. אוקיי. יש אחד שהוא לא רעב, אוקיי. אז הוא שבע. אוקיי. והוא לא אוכל. הוא לא אוכל והוא שבע. נכון. עכשיו תרכז. האם שניהם באותו מצב בדיוק? אתה יכול להגיד כן, שניהם שבעים. כן. אבל זה לא נכון. למה? כי הוא שהוא היה רעב והוא אכל והוא שבע, הוא אומר, אה, איזה ארוחה טובה אכלתי. הוא שהוא שבע אומר, תראה, אני הייתי שבע, מה יכול לעשות? אם הייתי רעב הייתי נהנה כמוך, אבל לא יכול לאכול, אני שבע. זה מאוד. יש גם את ההיפוך. אתה מבין? אל תהיה בטוח שהתכלית זה רק למלא את החיסרון. כאילו, המטרה זה לא רק להיפטר מהחיסרון, כי בזכות החיסרון יש לך גם את היתרון. ואם אני קורא, נגיד שעכשיו בוא ניתן את הדוגמה הזאת עוד פעם, נגיד הולך לאיזה מסעדה, וכולם אוכלים ונהנים, אומרים לך, איזה אוכל טעים, איזה אוכל טעים, אתה אומר, אבל תראו, אני שבע, אני לא יכול לאכול. אז זאת אומרת שהם, בזכות זה שהם רעבים, בזכות זה הם יכולים ליהנות. אתה מבין, יש שני צדדים למטבע. נכון. מה אתה אומר? מה אתה מבין? מה הבנת קודם כל? לא הבנתי ש... זה כמו, כשאין רצון, הוא אמר, רע זה כי יש רצון. כשאני ממלא את הרצון, טוב לי. אם לא יהיה לי רצון, לא יהיה לי רע. אני אומר, תזכור מה שגם לא לך טוב. נכון. רציתי רק, אתה מבין את הנקודה? תזכור, אם אין, תראה, יש חיסרון רע. מתמלא החיסרון, זה לא רע. מסקנה, אם לא יהיה חיסרון בכלל, לא יהיה רע אף פעם. שזה נכון, שזה נכון. אבל מצד שני יש, תראה, אם כשמתמלא החיסרון אין רע, אז אם לא יהיה חיסרון, לא יהיה רע. ולכתחיל, אם לא יהיה חיסרון, לא יהיה רע. ובצד שני, כשמתמלא החיסרון, גם יש טוב. ואם לא יהיה חיסרון, איך יהיה טוב? אתה מבין? לוותר על הרע, זה אומר גם לוותר על הטוב. עכשיו תבדוק, האם אתה גם באמת רוצה לוותר על הטוב. כי בתוכנית העבודה שלך היה רק לא להרגיש רע. כן. נכון, לא, אתה מוותר על כל ההנאות, על כל הרגשות. אתה גם לא תסבול וגם לא תהנה, אבל שניהם נגמר לגמרי. אתה לא תוכל יותר ליהנות מאוכל, אתה לא תוכל יותר ליהנות משום דבר. נכון, אם אין רעב, אז אין לך רעב, אבל גם אין לך שובע. השובע אפשרי רק כשיש רעב, ואתה יכול להעיף את הגומיה לשם רק אם מתחת אותה לפה. אם תהיה פה, איך תגיע לשם? אתה צריך עם פה, אז לפי כמה שמתחת אותה לפה, היא מגיעה לשם. מה לא לך? נגיד שאתה במשחק כדורגל, תקשיב, נגיד שאתה במשחק כדורגל, זה או שאתה מזדהה עם אחת מהקבוצות, כאילו אם אתה מזדהה עם אחת מהקבוצות, אז או שאתה ממש שמח או שאתה ממש עצוב. כן, כי תפסיד את המצב. לפי ה... גם זה בתוך המשחק עצמו.